שלום, ברוכים לפרק של בוק מדבר לביט, ואנחנו בעוד מדריך מתקדם ברדסטון. והיום אני רוצה ללמד אתכם איך עושים שער לנדר שנפתח ונסגר לפי רצונכם עם כפתורים, אוקיי? קודם כל בואו נרוקן את האינבנטורי ונתחיל עם שער שזה עם אובסידיאן, ואני אקח עוד כמה דברים שנצטרך אחרי זה. ספנסר, פיסטון, בלוקים ניקח. הנה, אני רוצה גם את זה, ונראה לי זהו. הלו, כפתורים, ניקח את האלה, יותר יפה. נתחיל עכשיו לעשות שעה לנדר, אוקיי? מאוד פשוט. כמה בלוקים ככה, בלי השער, אוקיי? עכשיו מה שנעשה זה נשים לו בלוקים מאחורה, זה לא משנה איזה, אתם יכולים לשים כל בלוק. ועכשיו נשים את זה ואת זה, אוקיי? אז עכשיו פה נשים מצית, אז הוא יירה אש, הוא ידליק את השער, ופה נשים מים והמים יסגרו את השער, אוקיי? אז תכף אתם תראו איך זה פועל. נשים פה כפתור ופה כפתור, נשים פה בלוק רפיטר, נשים פה בלוק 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 ברדסטון. עכשיו זה מפעיל את הדיספנסר, אוקיי? שפה יהיה מצית, אז הוא ידליק את השער. ועכשיו הקטע הזה הוא קצת יותר קשה כי אם אנחנו נשים פה מים, אנחנו צריכים שהוא יירה כזה מים ואז הוא יישב אותה חזרה, כי אם לא כל המים יתפזרו פה וזה יהיה בלאגן. אז אנחנו צריכים שני טיקים קטנים כשאנחנו לוחצים על כפתור, אוקיי? אז בשביל זה שמים ככה, שתיים, פה שמים אחד כזה, פיסטון פיסטון, בלוקים בלוקים, עוד בלוקים, עוד רפיטר, עכשיו ככה הפקה, שמים פה בלוק, פה נשים רדסטון טורץ' פה, ונביא הפקה עד לשם. עד עכשיו רגע, צריך להביא פה שלוש טיקים, אוקיי? שמעתם? שומעים את זה? אז אני שומעים שמעתם? אני כזה טיק טיק, שזה השתי טיקים שאני מעביר, אוקיי? אז עכשיו מה שנעשה, ניקח תלי וניקח מצית. מה שאני מציע פה זה לשים הרבה מציתים, כי מה שיקרה אחרי זה שהמצית הוא מתבזבז כזה, אחרי כמה שימושים הוא נהרס. אז פה עם דלי מים אחד מספיק, אוקיי? תראו את הקטע של המים, אוקיי? עכשיו שלוחצים הוא פותח את השער, יש לנו שער, וכשאנחנו רוצים לסגור לוחצים והוא נסגר, אוקיי? אנחנו יכולים להחביא את כל זה ככה, יפה. וזהו, לא רואים כלום, רואים רק את הדיספנסרס. נלך לנדר, נסגור את השער, נפתח, נסגור. זה מאוד שימושי בגלל שהוסיפו את העניין הזה לפני, לא נראה לי זה ב-1.5 הוסיפו את זה, שמפלצות יכולות לעבור לתוך העולם הרגיל כאילו, וחיות יכולים לעבור לנדר. אני חושב שהוסיפו את זה בגרסה הזאת, לא בטוח. אז מה שקיה קורה, זה קורה לפעמים, שנכנסים הפיגמן, הזומבי פיגמן האלה לעולם שלנו, וזה סתם מציק, או שבורחים לנו פרות לנדר ודברים כאלה, אוקיי? אז זה ימנע את הדברים האלה. וזהו, זה הכל לפרק הזה. תנו לייק, תגובה, תירשמו לערוץ. וזהו, נתראה בפרק הבא של בוף. להתראות.